משפחה? איזה? כמעט, זה משפחת הנוריתיים. מעניין, משפחת הנוריתיים. עכשיו, מה שכל כך מעניין בצמח הזה, בפרח הזה, שכמובן הוא מטפס, וזה חריג למשפחת הנוריתיים, שהוא יהיה מטפס, ולא רק שהוא מטפס, אלא כאן לא צריך להיות הבת של יוריה, בת שלוש, כדי לדעת שהוא... פריחת חורף הפוכה, פריחת חורף הפוכה, הוא פרח מוגן, צריך לזכור, ומי שיסתכל רואה איברים, כולנו יודעים, באמצע איבר נקבי, מסביב איברים זכריים, אבל יורד גשם, אנחנו בפריחת חורף, אז ראינו את הקטמה אהבת שורשים, שהפתרון שלה זה לסגור את הפריחה כדי להגן על האיברים, וכאן הפתרון הוא לפרוח הפוך, כמו, כמובן, כמו הרקפת, זה הקלאסי, הרקפת שפורחת הפוך, זה כמובן מי שכולנו מכירים, המערבה, המחיים. Thank you.